קרא חובב, נקרא לתינוק אמנון. אמרה אמא, תינוק בבית אור בבית, נקרא לתינוק אור. אתה יודע שסבא יוסי רצה לקרוא לך אורי? סבא יוסי רצה לקרוא לך אורי כי נולדת בחיפה. אני יודע, צריך לכתוב. רגע, אבל בוא נשמע. לא, צריך לקרוא את מה שכאן במקום את... רגע, יש לי, כתוב פה. יש לי ללחוץ על הקלטה ולקרוא לקרוא אותי. איך לשמוע את זה? בוא נלחץ על הקלטה, אולי יש פה משהו, אני נלחץ על זה. למה אתה תמיד לוחץ דרך זה? אתה רגיל ללחוץ על זה? אני חצה עוד פעם, רגע. אז ללחוץ כאן, על הכאן, לקרוא את הטקסט בכל הרע. אוקיי, צריך להקליט את זה. ולשלוח לשיר. רגע, צריך צריך ללחוץ, וזה לא משנה. אתה לא יכול לקרוא, כן, זה מסתיר, נכון. מסתיר, אז אני רוצה שנראה, ואז נלחץ, ואז תוכל להקליט. אפשר ללחוץ להקליט, ואז לחזור טקסט. התור הוצף, תלחץ על ההקלטה, ותחזור למעלה מתוק שלי. המחשב שלי מזהה רק את מה שאני עושה. הוא מזהה את התנועה שהוא רגיל. איתם הוא שהוא לא... תלחץ על הוויס, תלחצו בבקשה עליו. תלחצו על הוויס. יש חלון קופץ, יופי. תלחץ על הוויס. כן, יופי. עכשיו תעלה למעלה. אמא, זה ברמקול. סגור את הרמקול. אוף, זה כמו הסרטונים שלך, רק יותר... לא, זה מקליט ויש פה בעיה טכנית. אבא! יש למעלה! אפשר להתקין את המסע קונטרה, וגם תעצור. תעצור את הבעיה. קונטרה מינוס יכול לתקין את הבעיה. אני יודע מה אני עושה. אני מקליט למה אותך מדברת. את יכולה להיות בשקט, אני מסדר לו ויקליט, והכל יהיה בסדר, די. אתה צריך קודם לשים ואז להעביר מעלה ואז ללחוץ ואז בשביל משהו הבא תן לי שנייה לעשות כאן משהו תעשה את המינוס ואז אפשר לקלוט את זה אני לא אל תגיד מה אני לוחץ את זה רגע בוא נעשה את זה לא, אני חושבתי שאני אוכל להעביר את זה בחזרה. רגע, אני קודם צריך לקרוא את מה שלי למעלה. אתם מקליטים. זה קונטרל מינוס. קונטרל מינוס, מקטין את המסך, ואז הוא יכול להשתת דברים. זה למעלה. אבא, מה שלך? לא, תנו לי. רגע. זהו, אתה... הוא רוצה להקריא לך, ואתה תקריא לו רק כזה, מקריא לך מה? ככה? כן, מעולה. יופי. הילדים מסתכלים על התינוק ואומרים, כמה קטן זה מ... אמא לא לדבר. הילדים מסתכלים על אבא נקרא תינוק
קרה חובב, נקרא לתינוק אמנון. אמרה אמא, תינוק בבית, אור בבית. נקרא לתינוק אורי. זה כפתור, זה נקרא אלה באנגלית, לעלות לענן. שיש את המעלה של המשחק. אבל לפחות למדת משהו טוב מברול סטארס. יש את המעלה של המשחק. ולפעמים יש כזה כפתור שאתה צריך ללחוץ עליו, כי זה לא מופעל, ואז אתה צריך... עכשיו, תקשיבו, לא, צריך לשלוח, צריך לכתוב את התשובה. רגע, סייב, ללחוץ על סייב. נו, באמת, אני יודעת. פנדי, נני, נני. לא, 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 לא להגיש עדיין, לא להגיש. לא, לא יכול על זה. סייב, סייב, אי, נאי, נסייב. לא, למה אתה מגיש? אבל לא כתבתם תשובה ידנית. כתוב פה צריך רק... לא צריך לכתוב! זה תשובה מוקלטת, זה לא צריך ידנית. זה תשובה מוקלטת, לא צריך ידנית. אמרו, כדאי לכם לקרוא את הטקסט. ולשלוח למורה, זהו, לא צריך תשובה ידנית. אוקיי, בסדר, אז יש פה טעות בהרכבת משימה, בסדר, קונפירם. כל הכבוד, כבוד. עכשיו, לא, טוב, בוא נעשה את האתגר השבועי בטלפון שלך, ומהמחשב נסתכל את השעה. הנה, תראה, יש לנו וי פעמיים, הגשנו את שניהם, איזה יופי. ייי, ייי, קיבלתי מהשיר. לא, עוד לא, עוד זאת אני יודע, חייב לבדק. מסימן וי שזה נשלח איתה. אם זה לא נבדק, אם אני מקבל 100, בראבו לי, בראבו. יש לנו, יש לנו עוד 20 דקות, אתה רוצה לעשות את ה... אתגר שבועי. או אחרי השיעור שלך. מה תעשה אחרי השיעור שלך? לא, אני מעדיף לפני, כי אז יהיה לי יותר מדי אנרגיות ואני לא אצליח להתאפק. זה לא מוזמן בטלפון. טעות עצמית יפה איתה, מוש. איפה דפים היפרון? אבא! תפתח באינקוגניטו. כעיקרון פתחת עכשיו את החסימת הורים, פתחתי את החסימת הורים, זה אמור לעבוד גם לא באינקוגניטו. תנסה, אולי זה יעבוד. אבל זה אומר שצריך להשגיח יותר על משהו לאן הוא נכנס וכל זה. Hi guys, Karen Fiswetta, how are you? So today I'm here with my kids and my friend Alex, and we're going to be doing a kids circuit workout. So first let me just introduce you, we have Alex. Yala, אתם עושים, אני גם עושה. It is. So we're going to get started with a little warm-up, and then we're going to do 10 exercises for 30 seconds with a 15-second rest in between. So let's go ahead, guys. Facing the front. We're going to start with a little squat. So I want you to imagine like you're sitting down in a chair. Separate your legs, guys, and you're going to lower down. So your feet are a little wider than hip distance. And you're going to squat down. Down and right. Down. And lift. And you also. Break from those video games, guys. Right, guys? Two more, last one. Now we're gonna hold this up. You're gonna just take the right leg and you're gonna kick it forward and the left leg, yeah? So a little kick forward just to stretch the back of those legs. Now, your opposite arm is tapped into the outside. Abba, tira, ani kamat yichol. Tira, Abba, ani kamat yichol lach karaze telephone. Okay, hamstrings going and moving. One more here. How are we doing, guys? Four, three, two, and one. Hands, hips. Right leg is going to make a circle with a bent knee and come down. Left leg, circle up and around. So you're going to alternate. Good. Let's go four more here. For four. And three. And two. And last one, finishing up our warm-up. I want you to pull the heel to the seat. Heel to the seat. Now you're going to just pull the hamstring and come to side to side. You can see my side view. You can stay in front though. Go back. אז ממש שאחרי האוכל אני יכול לסחר. 4, 3, 2, 1. Come to center. We're going to go with a little jump rope. So imagine you got that jump rope in your arms. You're going to start to hop in. And a little jump rope. Good. Now let's try one foot. Right and left.
and left. There it is, right and left. In four, in three, in two, and one. All right, guys, we're going to do each exercise for 30 seconds with a 15-second rest to get ready for the next one. Our first exercise, guys, get ready. You're squatting down. It's a shuffle to a basketball shoe. All right, so you're going to get low. We're all going to move to that side first. You're going to get set and go. Shuffle down, tap the floor, shoot that basketball. Now go to the left. Shuffle, stay low, tap that floor, shoot that ball up, and shuffle, squat, shoot that ball. How are we doing? Shuffle, squat, shoot that ball. Go, shuffle, squat, shoot that ball. Who's getting the highest here, guys? Get low. Jump it up, and if that feels too much, you don't have to jump. You can just stay without the jump. Go, go, go. You got 4 seconds. You got three, we got two, and one. All right, get ready. Next exercise. We're coming to the floor for mountain climbers. All right, so Ava, if you can show the side view, you're gonna turn to the side. We're gonna get set, arms up. Everybody come down. Step your legs back. Your hands are under your shoulders. Now climb the legs in and switch. In and in, keep going. So we're gonna keep the head up, pull the core in. Good, guys, go, go, go. Palms are under shoulders, your core is in. We got 30 seconds. Go, go, go. All right, guys, gonna speed it up for the last 10. You got it. Oh, that floor is slippery, huh? Go, go. 5 seconds, four, three, two, one. How do you do? All right, get ready. Get ready. Star Starjacks are next. Okay. Make a star. All right. Option two, you can make that star really big and switch up. Get ready. Everybody down. Set. Go. I'm gonna start at option one. Ava's showing you option two, or she's jumping off. Up and down. Good. Core is in. Sit the hips low. Squat to star jack. How are we doing? Bring it up.